שלום כאן דני בן יצחק מהאתר בני גורן נקודה טבעי, אנו ממשיכים ללמוד מאפשר גם אחרת, ספרם של משרד החינוך, בואו נראה לאן הגענו. הגענו לפעילות 9, בספר אני נמצא בעמוד 13, ובואו נראה מה יש לנו בספר, נפשט ונפתור. נתוני המשוואה 3 פעמים x ועוד 6, ועוד 5 פעמים x ועוד 5, שווה ל-75. נפתח סוגריים ונכנס איברים דומים. אז קודם כל נכפול את 3 ב-X ואת 3 ב-6, נקבל 3X ועוד 18, נמשיך ונכפול את 5 ב-X ואת 5 ב-5, נקבל 5X ועוד 25, וזה שווה בסך הכל ל-75. אוקיי? Okay. קיבלנו את המשוואה הזו. אנחנו עכשיו נקבץ סברים דומים, ראינו את זה כבר בעבר, מה אנחנו עושים. אנחנו ניקח את 3 x עם 5 x ואת 18 עם 25, 3 x ועוד 5 x זה 8x, 18 ועוד 25 זה 43, וזה שווה ל-75. נפתור את המשוואה הזו בדרך של שיר ובדרך של יותם. הדרך של שיר, אמרנו, זה על ידי השלמה. אנחנו נסתיר כאן את הביטוי 8x, ואז מה ועוד 43 שווה ל-75? חושבים כנראה בראש 75 פחות 43 זה 32, ויודעים שמה שהסתרנו שווה ל-32. אז נכתוב 32. עכשיו אנחנו שואלים, 8 כפול מה? שווה 32, אתם יודעים ששמונה כפול 4 שווה 32, ואז המסקנה היא ש-x שווה ל-4. בדרך של יותם, אם אתם זוכרים, אנחנו מתבוננים במשפט המתמטי, שמים לב שהיה לנו x וכפלנו בשמונה, קיבלנו את 8x, לאחר מכן הוספנו 43 וקיבלנו 75. אז אם אנחנו רוצים, אז אותו דבר אחורה, 75 פחות 43, שזה 42, זה למעשה 8x, eh, 32, סליחה. ואז את 32 אנחנו נחלק ב-8 ונקבל את x. אז בואו נכתוב זאת. תחילה 8x שווה ל-75 פחות 43. שזה 32, אז 8x שווה 32, ומחלקים ב-8, והראיתי לכם שבמקום לכתוב כאן x שווה 32 חלקי 8, יכולים לעשות לוחסן חלקי 8, תקבל מיד ש-x שווה ל-4, ומי שרוצה כמובן יכול לכתוב ש-x שווה ל-32 חלקי 8. Okay. נותר רק לבדוק, אנחנו מציבים במשוואה המקורית, כל מקום שיש לנו x אנחנו נציב 4 ויש לנו כאן את הבדיקה, מקבלים ש3 פעמים 4 ועוד 6 ועוד 5 פעמים 4 ועוד 5, נבדוק האם זה שווה ל-75, אז 4 ועוד 6 זה 10, 4 ועוד 5 זה 9, 3 כפול 10 זה 30 ו-5 כפול 9 45, הסכום אכן יוצא 75. וזהו אני מזכיר לכולכם שאתם צריכים להתחיל לעבוד על התרגילים 18-26 בעמודים 15 ו-16. אם למישהו יש שאלות הוא מוזמן להגיב ולשאול ואם הכל ברור אנחנו נשמח אם תגיבו ותספרו לנו שהכל ברור. יבואו לטבלת המעקב, סמנו את פעילות 9 שפתרתם, התקדמו עלה גם לתרגילים המאולצים ולפעילות ולת... 10. וכרגיל כל מי שיוכל לעזור לו לפרסם את אתר בני גורן נקודה TV לכל המכרים שלו אנחנו נודה לו מאוד. תודה ולהתראות מהר.